נמצאים איתנו משפחות החטופים, אתם רוצים להגיד משהו? אז בבקשה. קודם כל תודה רבה על הזכות לדבר. שמי דקל ליפשיץ, אני נכדו של עודד ליפשיץ, שחטוף כבר 87 ימים בשבי. אני אגיד מה שאמרתי כבר בוועדה קודמת, ש 30 יום זה קשה, 60 יום זה כבר מביך. אנחנו לקראת ה-90 יום, שזה כבר הופך להפקרות. זה פשוט הפקרות בפעם השנייה, אם לא השלישית, שהם נמצאים שמה ולא רואים אור יום. פשוט לא רואים אור יום. לא יודעים מה מצבם. אני לא יודע להגיד אם סבא שלי חי או מת. אני לא ישן בלילה. אתמול הייתה שנה אזרחית חדשה, אנחנו לא חגגנו. אנחנו לא נרדמנו בלילה. מבחינתנו, אנחנו עדיין בשביעי באוקטובר. יותר נכון, 87 באוקטובר. הזמן שלנו עצר מלכת. העדויות למה שקורה שם יוצאות יום-יום. אני יודע את זה כי אני מתעסק בזה, ואני עוקב אחרי זה. מה שקורה שם הוא לא אנושי. התחקירים מהמסיבה הם לא אנושיים, והם קורים שם גם עכשיו. זה כל מי שמעוניין רק לצפות בכמה כתבות, אני חושב שבניו יורק טיימס יצא על מה שקרה שם, יכול להבין מה הם חווים שם ברגע זה. שהזוועות האלה לא נגמרו, הן רק ממשיכות. הן רק ממשיכות והן לא יעצרו עד שהן לא יחזרו אלינו הביתה. וכאן אנחנו פונים אליכם. חברינו, האנשים שמייצגים אותנו בממשלה הזאת, כולכם אנשים מכובדים, עם זרועות ארוכות, עם קשרים מאוד גדולים, שיודעים להפעיל כוחות, יש להם השפעה. אנחנו צריכים אתכם, משאירים את זה על סדר היום. אנחנו צריכים אתכם, דוחקים את זה לכך שתהיה עסקה, שהם יחזרו אלינו כבר הביתה. אנחנו כבר מאבדים את זה. לקראת יום ה-100 הופכים לתלת ספרתי בימים. כבר נהיה לא הגיוני. מאבדים צלם אנוש. משפחות מתפרקות. אנחנו רואים פחות ופחות פרצופים איתנו במטה, כי הם פשוט כבר לא מצליחים, זה כבד מנשוא, הם לא קמים בבוקר מהמיטה. כל בוקר שאתה פותח עיניים, אתה מנסה להבין אם זה חלום או מציאות, אם זה באמת מה שקורה עכשיו. אל תיתנו לזה לרדת מסדר היום. תשימו את זה בפרונט כמה שיותר. וכל הזמן. תודה רבה. אני גם רוצה להגיד כמה מילים. אני נופר בוכשטב, אחות של יגב. אני אעשה את זה קצר גם כי דקל אמר דברים כל כך חשובים ונכונים, ואין המון מה להוסיף. וגם כי זו באמת ועדה חשובה כל כך. אני אגיד שאנחנו מקיבוץ נירים, אבא שלי הוא חקלאי, דור שני בחקלאות. הוא שבוע שעבר קם בבוקר באוהל מול הקריה והלך לעבוד בשדה כי אין חקלאים, אין מי שיעבוד, אז הוא קם בבוקר והלך לעבוד למרות שהבן שלו נמצא בעזה. היום בבוקר אני פה יחד עם אמא, אבא הלך לעבוד שוב כי יש מתנדבים, יש אנשים שבאים לעזור, אבל מישהו צריך להדריך אותם, מישהו צריך להגיד מה לעשות. ואני מחזקת אתכם פה בוועדה, זה באמת נושא שמאוד קרוב לליבי, החקלאות, העבודה, זה באמת מאוד מאוד חשוב, אבל לא בגלל זה אני פה. אני פה כי יגב נמצא בעזה, יגב ועוד 132 אנשים, הם נמצאים שם, הם לא יכולים לצעוק, הם לא יכולים להגיד כמה קשה להם, הם לא יכולים להגיד שכואב להם, ואנחנו חייבים להיות הקול שלהם פה, אנחנו חייבים להמשיך לספר את הסיפור. אני יודעת שכבר לפעמים קשה לשמוע אותנו, השגרה, אנשים רוצים לחזור לאיזושהי שגרה, לחזור לחיים. אני יכולה להגיד שמבחינתי היום זה אחד הימים היותר מפחידים
התחלפה שנה, אנחנו ב-2024, ובאמת שמבחינתנו אין פה סיבה לחגוג, אין סיבה לשמוח, השנה אצלנו נעצרה. אני סטודנטית, אתמול התחילה שנת הלימודים, אני לא חזרתי ללמוד, אני כבר 87 ימים, לא הלכתי לדוקטורט שלי, הוא נעצר. והדבר שהכי הייתי רוצה עכשיו זה לחזור למעבדה, אבל אי אפשר כל עוד יגב נמצא שם, אי אפשר לחזור לשגרה, אי אפשר לחזור לחיים שלנו. אנחנו רואים כמה הזמן שלהם הולך ועוזל, ופשוט אין מה לעשות, אנחנו חייבים להמשיך לתפקד, אנחנו מתפקדים באמת על אוטומט, משפחות מתפרקות, סליחה אם אני חוזרת על הדברים של דקל, זאת התחושה של כולנו, אנחנו לא יכולים להמשיך במאבק הזה, אנחנו מרגישים שהעם איתנו, תומכים בנו, אבל כמה אנחנו עוד יכולים להחזיק? 87 ימים, מתחילים לתכנן את היום המאה, וזה פשוט, זה בלתי נתפס, זה לא הגיוני. אנחנו צריכים את העזרה שלכם להוציא אותם משם, לעשות כל מה שאפשר. אנחנו צריכים שתהיו אמיצים, תהיו פעילים, תפעלו לעסקה, תעשו כל מה שאפשר בשביל לקדם את זה. ובאמת, חוץ מלהגיד תודה שאתם ממשיכים לתמוך ולעזור, אין לי הרבה מה להגיד, אנחנו צריכים אתכם איתכם, אותנו. אתכם איתנו. תודה.